בוקר טוב, בוקר טוב לכם, שבוע טוב ממשכן הכנסת בירושלים. אנחנו עם כמה מכותרות הבוקר הזה. בואו נתחיל לעבור עליהם. תחילה הפגנה בכיכר רבין אתמול, 5 בני אדם נעצרו בערב בהתפרעויות שפרצו אחרי ההפגנה בתל אביב, נגד הכוונה לספח את ההתנחלויות ביהודה ושומרון. ההפגנה נערכת בכיכר רבין בהשתתפות אלפי בני אדם, שלאחריה כמה מהמשתתפים סרבו להתפזר, והחלו לרדת לכביש ולחסום את הרחובות הסמוכים. המשטרה עצרה 5 מהם, שלטענתה התנגדו פיזית ולא שעו להוראות. תומר אפלבאום, צלם הארץ, נעצר וטען שהוכה על ידי שוטרים. מה זה טען? ראינו את זה בווידאו. נתנו לי ברכייה ואגרוף, אמר. המשטרה מסרה בתגובה, שהתברר כי הוא מדובר בצלם עיתונות, הוא שוחרר. עניינים נוספים, גידול במספר הנדבקים בקורונה, יותר מ-150 נדבקים חדשים ביממה אחת במהלך סוף השבוע, זאת לאחר מספר C של בדיקות, יותר מ-16,000. במשרד הבריאות נערכים גם להתחדשות ההתפשטות בבתי האבות, זאת לאחר שבסוף השבוע הותרה התפרצות הנגיף בבית אבות באור יהודה. 6 דיירים ו3 אנשי צוות הובחנו עם הנגיף. 113 מוסדות חינוך סגורים. הבוקר, לאחר שהתגלו בהם יותר מ-332 חולי קורונה. משרד הבריאות הוציא הנחיות לביטול מסיבות הנשף, נשף הסיום לתיכונים, ואיסור הזמנת הורים למסיבות הסיום. ובוושינגטון, ביום ה-12 למחאה על הרג ג'ורג' פלויד בידי שוטר לבן, אלפי מפגינים התאספו באנדרטת לינקולן ובאזור הבית הלבן, שם התקיימה הפגנה מהגדולות בתולדות המחאה. ההפגנות היו שלבות, ללא מעצרים או עימותים. המשטרה לא התעמתה עם האנשים, בינתיים המחאה מתפשטת בעולם, עם הפגנות באוסטרליה, לונדון ופריז. אז אולי אלה היו הפגנות, ההפגנה הגדולה בתולדות המחאה הזאת, בת 12 הימים, אבל היא ממש לא הייתה גדולה באופן כללי בתולדות ארצות הברית. זה צריך לקחת בפרופורציות. טוב, בוקר טוב לך, חבר הכנסת מתן כהנא מימינה. בוקר טוב, עידן. אם ללכת לפי רוח הזמן, הרי שהבדיחה צריכה להיות בוקר טוב לאיש השמאל הקיצוני, מתן כהנא, נכון? טוב, התחלת טוב את הבוקר. כן. לא, תראה, אני רואה את האימותים. אגב, אתה מבין עכשיו, ואולי הבנתם את זה גם קודם, כי זה לא שבנט ושקד וכולכם הייתם מה שנקרא הבן המועדף, אבל אתה מבין עכשיו מה עובר בעצם על אנשים רגילים, פרגמטיים, אנשי מרכז, לאו דווקא ימין, לאו דווקא שמאל, שמרגישים כל הזמן שמנדים אותם. והנה בא ימינה, באים המתנחלים, ואומרים, סליחה, זה לא מתאים. ואז הם חוטפים שהם שמאלנים, אתה מבין? רק כי הם יוצאים נגד עמדת נתניהו. אז עידן, אני רוצה להגיד לך שאתה יכול לבדוק את כל הציוצים שלי, את כל הדברים שכתבתי בפייסבוק. אני מעולם לא טענתי שלהיות שמאל זה רע. אני חושב שזה לגיטימי, שזה בסדר גמור, במובנים מסוימים אפילו זה טוב שהם קיימים. הכל בסדר. דרך אגב, מה שהיה אתמול בהפגנה זה ברמת ההזוי, כאילו איבדנו, הם איבדו את זה לחלוטין. מי שהולך ומפגין באמצע תל אביב עם סגלים של אשף ועם המנון של אשף, זה באמת בלבול גדול. אבל שמאל ציוני ישראלי, אין לי שום בעיה, מעולם לא חשבתי שזה דבר רע, אני חושב שהם צריכים לעמוד מאחורי הדברים שלהם ולא להתחבא, וזה בסדר גמור. כן. אנחנו בהקשר הזה של החלת הריבונות, עדיין... לא, אבל מתן כהנא, תשמע, א', זה בסדר שאתה טוען שהשמאל לגיטימי, ואני מודה, וגם אמרתי את זה קודם בתוכנית, שמי ששר בלעדי בלעדי קצת מאבד אנשים שהם ככה, איך נאמר, במרכז המפה, או יכולים... גם שמאל, תשיב, שמאל ציוני לא אמור לשיר בלעדי בלעדי, עם כל הכבוד. כן, אבל אני כן רוצה לשאול אותך משהו על העובדה שיאיר נתניהו מכנה אתכם תומכי טרור, כלומר הוא אומר, הנה החברים החדשים של ימינה. כלומר, יש פה איזה עיבוד לדעת של כל הדברים. אני מבין שעכשיו יאיר נתניהו הוא אוטוריטה של ימין שפוי איזשהו מישהו שצריכים להתייחס לאמירות שלו? כאילו, לאן אתה מנסה לגרור אותי? אני מנסה לגרור אותך למשהו שהיה מאוד מאוד נפוץ ברשתות החברתיות, מדבר על מפלגה שאתה חבר בה, ואולי תרצה להגיב? תודה. אני פעם אחת הגבתי ליאיר נתניהו, ואני מצר על כך, זה הטעות. אני לא חושב שהוא שחקן פוליטי, הוא לא רלוונטי למה שמתחולל פה. בסופו של דבר, אנחנו, אין חולק שאנחנו ימין, ימין אמיתי, ימין אידיאולוגי, ימין ערכי, ימין שלא שונא אף אחד. ולכן אנחנו רוצים רגע לדעת מה קורה פה בכל הנושא הזה של החלת הריבונות, כי יש פה סיכוי לא רע שהולכים לעצום קולוציאל. כן, אבל יש גם סיכון שמה שאנחנו יכולים להשיג עכשיו לא נשיג לעולם, בטח בהכרה אמריקאית, ואז יכול להיות שנשאר בלי כלום מתוך השטח שאנחנו רוצים.
אז השאלה הגדולה זה דרך אגב מה עדיף. ביום שישי התכתבתי עם חברתי אורית סטרוק, והיא כתבה לי משהו מאוד יפה. היא כתבה לי, תשמע, הרי בסוף המתיישבים נמצאים ביוש למען עם ישראל, ולא לרווחתם האישית. עכשיו, אם תקום, בגלל הרצון של המתיישבים, בגלל הרצון שלנו להכין ריבונות על ההתיישבות ביהודה ושומרון, תקום מדינת טרור פלסטינית באמצע מדינת ישראל, הרי שמעלנו בשליחות שלנו. ואת זה באמת כתבה לי אורית סטרוק, ואני מכבד אותה ומעריך אותה על הדבר הזה. ולא בכל מחיר, באמת, עידן, לא בכל מחיר. לא בכל מחיר זה גם אומר שמה, שבעצם יכול להיות שמי שמצדד בהחלת ריבונות, יחיה עוד שנים כך, בלי החוק הישראלי, בלי דברים שהם יומיומיים. הרי אתה יודע, כששואלים נגיד, למה אנחנו צריכים את זה, אז זה לא רק העניין של להחזיק בשטח, אלא זה עניין של בירוקרטיה יומיומית אפילו. אז זה בדיוק מתחבר למה שאורית אמרה. כי אם המחיר של הבירוקרטיה היומיומית הזו, זה שתקום פה מדינת טרור פלסטינית, ושיהיה יישובים שהם חנוקים, מוקפים, בטרוריסטים, במדינה, באישות מדינית שהיא כולה טרור, וזה בעצם לדון את היישובים האלה לכליה, אז ברור שאנחנו מעדיפים בלי. כאילו, המתיישבים החלוצים שלנו ימשיכו להתמודד עם הבירוקרטיה, ולא תקום בו, מדינה פלסטינית. נורא פשוט. כן, ואתה יודע, יאמרו לך, זה טיעון שאתה ודאי מכיר אותו בעל פה, שבעצם הפלסטינים תמיד החמיצו הזדמנות להחמיץ הזדמנות, או לא החמיצו הזדמנות להחמיץ הזדמנות, סליחה, זה הציטוט המדויק. כן, כלומר, כן. לעולם לא מיצו דבר שנזרק לעברם כהזדמנות, ואני שואל את עצמי על סמך האמונה והעבר הזה, אולי בכל זאת כדאי לקחת, כי הרי הם לא ייקחו, לא תהיה מדינה. אני אומר לך שאני מאוד חושש, עד היום אף אחד לא אמריקאי, זה לא מדינת ישראל, הם באו ואמרו באופן רשמי, הנה הולכת לקום לכם מדינה ולחתום על זה, אני חושב שהסיטואציה הזאת היא ממש כמו הצהרת בלפור מבחינת הערבים, וזה דבר שאנחנו לא יכולים להסכים לו. באמת, כמו שהתוכנית נראית עכשיו, כמו שאנחנו מבינים שהיא נראית, עדיף בלעדיה. בוא נדבר לרגע על טרמינולוגיה. דיברנו על הפגנה אתמול, אז אמרתי לך שאני חושב שבלעדי מרחיקה את אלה שיכולים אולי, היו יכולים אנשי הפגנה לפנות אליהם, גם we can't breathe since 1948, גם זה נראה לי מוזר, כי זה קריאת תיגר על כל מדינת ישראל, אפילו לפי, על בסיס החלטת האומות המאוחדות. אבל אני תוהה, האם דגל הרשות הפלסטינית, שמונף בכל פגישה שהייתה בעבר, ועדיין פה ושם, גם בבית ראש הממשלה, באותו בלפור, אני תוהה אם זה נחשב דגל אוהב מבחינתנו. מבחינתנו בוודאי שזה דגל אויב, כי אנחנו נמצאים איתם באימות מזוין. הם עדיין לא השלימו עם הנוכחות שלנו פה בין הירדן לים. עדיין הם לא שינו את אמנת אש"ף שקוראת להשמדת מדינת ישראל. עדיין הם מחנכים את הילדים שלהם כבר החל מגן הילדים לשנאת יהודים ולהרג ורצח. אנחנו נמצאים באימות, במלחמה, לא סתם אימות, במלחמה עם הערבים. עם הערבים שגרים ביוש ובעזה, ולכן זה פשוט עזוי להניש באמצע תל אביב, בהפגנה של השמאל, דגלים של אש"ף ולשיר את ההמנון של אש"ף, שאחראי להרג של כל כך הרבה ישראלים. תגיד, אולי אתה בעצם מוכן להיות מוגדר כאיש שמאל, אחרי שנורווגיה הפכה להיות אשת ימין, ונורווגיה הודיעה שהיא משעה את כל הכספים לחינוך הפלסטיני עד שיפסיקו עם ההסתה, היית מאמין? זה כותרת אמיתית. תראה, עוד שאנחנו גם תכף הולכים לחוקק חוק נורווגיה, אז אני בכלל מרגיש בנורווגיה פה. בסדר, אתה יודע, לקרוא לנו אנשי שמאל זה קוריות משעשע, בסוף כל מיני צייצנים מטעם עצמם שיגידו מה שהם רוצים, יש לנו את האידיאולוגיה שלנו, יש לנו את הדרך שלנו, אנחנו ימין ערכי, אידיאולוגי, לא שונא אף אחד, מכבד וגם את האנשים שחושבים אחרת מאיתנו, יש לנו את הדרך ואנחנו נחצור לממש אותה. מה אתם אומרים על החוק הנורווגי? בתור מפלגת אופוזיציה זה לא יותר מדי נוגע לכם וגם אין לכם איך לסכל את זה, יש לכם עמדה? בטח שיש לנו עמדה, כי אנחנו חושבים שגם ככה הממשלה הזו היא ממשלה מנוסחת עם שרים רבים לעניינים של כלום ושום דבר, כל מיני תת מחלקות הפכו להיות משרדים ממשלתיים, זה פשוט בדיחה לנפח את הדבר הזה עוד יותר כדי לממש את ההסכם הזו עם כחול לבן, באמת שם אותנו במקום מאוד לא יפה. ראיתי דיווח בסוף השבוע, לקראת סוף השבוע, שראש הממשלה זימן את נפתלי בנט לפגישה, ובנט סירב להגיע. אתה מכיר דבר כזה, ואם כן, למה לסרב? אני לא מכיר את הדבר הזה.
תצטרך לשאול את נפתלי בן. הבנתי. אם אכן נתניהו ילך בסופו של דבר, ינצל פרצות תקציב, כפי שמענו תמיד סגל מדווח, וילך לבחירות, האם למרות שנזרקתם, אתה יודע, זה עדיין טלוויזיה, אז אני לא אגיד לאן, אבל למרות שנזרקתם, אתם עדיין תמליצו על נתניהו? זאת אומרת, זה עדיין יכול לחזור? כי תגידו, טוב, בסוף אין עוד מלבדו להגשים את... עידן, נתניהו פירק בפקטו את גוש הימין, אין שום סיבה בעולם שנצביע עליו, הוא בעצם הרים את המסך מעל בעצם השפיטת עולם השמאל שלו, שהוא אימץ מלא מלא על ידי החיבוק החם שהוא נתן לשותפים החדשים שלו. נתניהו מוביל דרך שמאל, אין שום סיבה שנמליץ עליו בעתיד. תודה, חבר הכנסת מתן כהנא, ימינה. להתראות. תודה. עכשיו נעבור לעסוק בקורונה, והקורונה נמצאת במצב כזה שאני חייב לומר שמשגעים לנו את הראש, משחקים לנו בראש. כי מצד אחד, אם מתוך למעלה מ-16,000 נבדקים נמצאו 100 וכמה? 160 כמעט, בתוך יממת סוף השבוע, אז זה לא נראה בשמיים. מצד שני, ביחס לימים שבהם ראינו 11 חולים או פחות, זה נראה מדאיג. בואו ננסה לעשות סדר איתך, פרופסור חגי לוין, אפידמיולוג, בית ספר לבריאות הציבור של האוניברסיטה העברית והדסה, וואו, כמה תארים, טוב, אבל נדמה שהכי רלוונטי זה שאתה כרגע יושב ראש איגוד רופאי בריאות הציבור. שלום. בוקר טוב. בוקר טוב. אז מה עמדתך בנושא הזה? כי אני חייב לומר שלהיכנס להיסטריה יתרה זה נראה לי דרמטי מדי, אבל בוודאי שאם אנשים לא יפעלו לפי ההוראות, זה יהיה גרוע. אני מסכים איתך, אנחנו צריכים להיות לא שעננים ולא מבוהלים. אנחנו צריכים להגיב בהתאם למידת הסיכון, לא רק מידת הסיכון כרגע, אלא גם מה הסיכון שיכול להתפתח. עכשיו, זה היה צפוי שעם ההתקהלויות והגברת המגעים בין אנשים, הנגיף יחזור להסתובב. זה דבר צפוי וסביר. והנגיף הזה שגורם למגפה עולמית עוד ימשיך ללוות אותנו הרבה מאוד זמן. אבל אנחנו יודעים שאין כאן שום סכנה קיומית. אנחנו יודעים שרוב מוחלט של החולים שהם לא מעל גיל 60 ושאין להם מחלות רקע יעבור בצורה קלה את התחלואה. ולכן צריך להיזהר, צריך לנקוט בפעולות, צריך לחקור ולטפל בכל התפרצות ובכל אירוע. אבל צריך לעשות את זה בצורה... מושכלת, עם היגיון. כשאתה רואה 160 בכ-30 שעות, 160 נדבקים, זה מבהיל אותך, או אתה אומר, לא, זה בקנה מידה שאני מתאר לעצמי? זה לא רק שזה בקנה מידה שאני מתאר לעצמי, אלא גם סביר להניח שבשבועות הקרובים מספר הנדבקים ילך ויעלה. זה התרחיש הסביר, הרי אין חסינות עדר, לא נראה שהחום משפיע יותר מדי על הנגיף, ולכן הנגיף כאן, הוא ימשיך להסתובב, לצערי הרב, גם יהיו אנשים שיהיו חולים בצורה קשה, וגם יהיו מתים, ולכן אנחנו צריכים כן להמשיך לחיות, לנסות כמה שאפשר לעבוד וללמוד ולעשות דברים, ומצד שני, אנחנו חייבים להשקיע בבריאות הציבור, במניעה, במערכת הבריאות, כדי לטפל הכי טוב ולמנוע הכי טוב את המחלה, כפי שאנחנו צריכים לעשות מול מחלות אחרות. מה שמדהים, שאנחנו ממשיכים כל הזמן להתמקד אך ורק בזווית מסוימת של הקורונה, ומתעלמים מהעובדה שהתגובה, היא חייבת להיות תגובה רחבת היקף, שלוקחת בחשבון את מכלול השיקולים, שמשקיעה בבריאות הציבור, כשבעצם אותם צוותים שעושים את החקירות, אם זה בבתי ספר, ואם זה בבתי אבות וכן הלאה, כלל לא מתוגברים, וחוסר ההשקעה שלנו בבריאות הציבור עצמה. רגע, אז אני רוצה להבין. הבדיקות תוגברו, את זה ראינו, חבל שזה קרה אחרי מחאה ציבורית, ובאמת, זה היה כמו איזה גזבר מפייניקי עם היד על השלטר, ואני לא מתכוון דווקא לעניין הכלכלי, אלא במובן הזה שעד שפתחו, הרי גם מבחינת פסיכולוגיה של הציבור עדיף היה לתת בדיקות, רק שאנשים ירגישו שנעשה משהו, ובסוף אנחנו רואים שזה גם משתלם, אז אתה אומר שבחקירות האפידמיולוגיות, שזה גם דבר חשוב, שם לא תגברו כלום. נכון, זה מטורף, פשוט בלתי נתפס. אותה גישה, כפי שאמרת, קמצנית, ממשיכה להתקיים במערך שהוא קו החזית הראשון. הרי כל מקרה שקיים, מיד צריך לעשות חקירה אפידמיולוגית, לא רק סביב המקרים, אלא מה שאנחנו מבינים עכשיו, שזה מתפשט
במעגלים יותר רחבים. אתה צריך לבדוק מתגמית במעגל יותר רחב, ולקבל החלטה האם לנקוט בפעולות כאלו ואחרות ברמת השכונה או המוסד. אותו מערך מפואר של אנשי בריאות הציבור בשטח כלל לא מתוגבר, האנשים שם נשחקים, ואני אגיד לך, זה לא רק מדוגבר בכוח אדם, יצא נועל ביום חמישי בערב, שבאמת אני לא אחזור על הפרטים, אבל נועל מטורף שאומר שרק יש פקידה אחת במשרד הבריאות, שרק היא יכולה לקבל את הרשימות של המגעים בבתי ספר, להתאים להם, לאיזה קופת חולים להם, להחזיר את זה ככה. במקום שיהיה מערכות אוטומטיות וחכמות, אנחנו עדיין מסתמכים על פקידה מסכנה בודדת, שצריכה לרכז את כל החקירות מרחבי הארץ. אני באמת לא מבין את הדבר. לא, זה לא יומן, וגם אין קורלציה בין זה, לבין דברים שאומר מנכ״ל המשרד היוצא, שאומר שאנחנו בהתפרצות שאיננו יודעים את היקפה. שאיננו יודעים את היקפה, זה יכול להיות שהיא תהיה קטנה, אבל תמיד זה מבהיל יותר, כי זה נראה כאילו היא תהיה דרמטית. ואני שואל אותך, מה אתה חושב על זה? אתה מסכים עם מה שאומר בר סימן טוב? אני חושב שאנחנו בוחרים לא לדעת את היקפה. מי שעושם את העיניים וחוסם כל הזמן ניטור אפידמיולוגי שיטתי, אז ברור שאתה יודע מה הוא היקפה. אבל אם אנחנו נסכים, כמו שעושים בחלק מהמדינות, זה לא קל, זה דורש מקצועיות רבה. אבל אנחנו נותנים לאנשי המקצוע להוביל את המענה, להבין איפה אנחנו נמצאים, להתוות תוכנית, לא תגובות נקודתיות כל פעם, כי לא אנחנו מופתעים מחדש. מה, לא צפינו שתהיה התפרצות בבית ספר? ברור שתהיה התפרצות בבית ספר, וזה לא סוף העולם, כי ילדים חולים במחלה קלה. מה המטרה שלנו? אין לנו מטרה להגיע לאפס מקרים. המטרה שלנו היא איכשהו להתמודד בצורה מושכלת, שכמה שפחות אנשים ימותו, וכמה שיותר נצליח להמשיך לחיות. מאוד מודה לך. זה חבל דק, אבל צריך לעשות. פרופסור חגי לוין, תודה רבה. יום טוב. עכשיו למערכת החינוך, ולראשון לציון יש מתווה מאוד מעניין, שהיא נוקטת בו מהיום. רז קינסליך הוא ראש העירייה, שלום. שלום, בוקר טוב. זה שלכם בלעדי, או שזה משהו שמיושם בכל הארץ? זה שלנו בלעדי כרגע, ואני קורא לכולם לאמת. אז ספר על המודל, באמת תמחיש לנו אותו. אז המודל הוא שכיתות זין עד י' למעשה יעברו לשילוב בין למידה מרחוק ובין הגעה לבית הספר. אנחנו נותנים לכל מנהל להחליט את המסלול שהוא קובע. יש מנהלים שבחרו 4 שעות חצי כיתה תגיע, 4 שעות אחרי חצי כיתה אחרת תגיע. יש מנהלים שבחרו 3 ימים בבית, 3 ימים בבית ספר, וככה למעשה חילקו את הבית ספר ל2, והם ממשיכים בלמידה מרחוק. ובעצם המודל הזה לא מאפשר למידה מעל 20 תלמידים. אתה חושב שזה מה שיעט את קצב ההדבקה? אני חושב שזה היה נכון, הקפסולות שהיו בהתחלה, כן. במידה ובאמת הילדים גם שומרים על זה אחר הצהריים. אבל כן, זה יותר טוב מכלום. להגיד לך מה הכי נכון, אנחנו לא רופאים. אבל להגיד לך שאין שום היגיון היום ל-40 ילדים בכיתה, בלי מזגן, עם מסכות, את זה אני יודע להגיד לך בוודאות. שזה כאוס, המורות קשה להם, התלמידים קשה להם. אז עם 20 ילדים בכיתה יהיה הרבה הרבה יותר קל, וגם יהיה הרבה יותר אפקטיבי, אפשר ללמוד כמו שצריך. ולא הבלגן הזה, כן מסיכה, לא מסיכה, המורות ממש בוכות ומתלוננות על זה. חלק מהמורות גם התלוננו בהתחלה על למידה מרחוק, שזה קשה. מה אתה שומע מאנשי חינוך? זה בכל זאת עובד? לא, זה עובד, והיום כולם צמאים וקוראים לעשות את זה, לפחות ככה בראשון אני יכול להגיד לכם, זה עובד, זה מצליח. אין שום סיבה לא לעשות את זה, בטח בגילאים הגדולים של הזין עד י' ואפילו י' א' י' ב' גם היה אפשר. כמה זמן נראה לך שזה יימשך, או מבחינתך פשוט לסגור את השנה באזור ה-20 ביולי או 20 ביוני או תחילת יולי, ככל שיש הסכמים בין המורים למערכת החינוך, ואז להתכוון לשנה הבאה, או שמבחינתך גם את השנה הבאה אתה תפתח במודל הזה? אנחנו כולנו תקווה שעד לפתיחת שנת הלימודים הבאה כבר לא נהיה בסנאריום הזה, בתסריט האימים הזה. אני לא יודע להגיד מהיום לתחילת שנה הבאה. אני יכול להגיד לך שכרגע זה יושם בראשון לציון, לפחות עד סוף השנה הנוכחית, במידה ונהיה באותה סיטואציה. אז כן, אני מניח שאנחנו נאמת את זה גם לשנה הבאה. ואפילו נתיב ונשפר עם עוד רעיונות ודברים שנשב עליהם במהלך החופש. כן, אתה יודע שבאופן מוזר משרד הבריאות כבר לא מפרסם את טופס האקסל שלו עם החלוקה לפי ערים. ראשון תמיד הייתה במקום נמוך בקטע טוב באופן יחסי מבחינת מספר החולים, אבל אתה יודע מה המצב כרגע? תראה, יש לנו בית ספר בראשון לציון שהתגלתה בו חולת קורונה. יום שישי האחרון. היום מבצעים בראשון למעלה מ-900 בדיקות לכל תלמידי בית הספר.
אני מאוד מקווה שנשאר בסקאלה הנמוכה, אבל אתה יודע, הראשון היא בכל זאת העיר הרביעית בגודלה, עוד מעט השלישית בגודלה, אז ברור שיהיה בה יותר נדבקים מעיר קטנה. אבל כרגע אנחנו מקווים שנשאר בסקאלה הנמוכה, ולא יהיה בראשון לציון כמות גדולה של נדבקים. בוא, זה לא סוד שיש התרופפות, אתה יודע, הנה סגרנו את חוף הים ביום שבת וביום שישי, כמות מבקרים עצומה בכל המקומות בילוי ובים בפרט, וברור לך לא כולם עם מסכות, אנחנו מקווים, אתה יודע, כל יום אתה מתפלל ומחזיק אצבעות. איך זה יסתדר באמת עם הים? איך בכלל אפשר לשלוט על חוף ים? זו שאלה מעניינת, כי יש מודל בכלל שמאפשר דבר כזה? יש מודל, כן, עשו את זה עם מודל. להגיד לך שזה באמת מצליח, זה לא באמת מצליח. אמרתי לך, בראשון לציון, הים, סגרנו ממש המשטרה והחברה לביטחון אצלנו, סגרנו את הים, סגרנו מהאנשים להגיע בסופה של הים. אבל זה קשה, זה קשה. הים מלא באנשים, ברור לך שאף אחד לא עם מסכה ולא יושב עם מסכה, וברור לך שכולם מתערבבים האחד עם השני. כמה שיש לנו משטרות בחוף הים ופיקוח עירוני בחוף הים, קשה מאוד לשמור את ההנחיות של חוף הים, בטח ובטח בקיץ החם הזה. אז קינסלר, ראש עיריית ראשון לציון, תודה. תודה רבה לכם. להתראות. גילוי נאות, אני תושב ראשון, אבל אין לי שום אינטרס בשיחה הזאת. חנה ברד, שלום. שלום וברכה. את מארגון מחסום וואץ'. נכון, אמת ויציב. חלק מכמה 30 ארגונים לדעתי שהיו שותפים בארגון ההפגנה אתמול, אם אינני טועה. לפני שניגש ככה לעסק, סכמי לנו את ההפגנה, את מרוצה? כן, אני מרוצה. אני שמחה שבאו יחסית הרבה אנשים בימי קורונה, בימים שלא לא כל כך קל להתנייד. בהחלט. אני חושבת שזה התחלה לתהליך. תגידי, אבל כשאת רואה, יש כאלה שיגידו שגם ענפת דגלי אשף או דגלי פלסטין הם דבר שמקומם, אבל אני אלך דווקא למקום אחר, כי נגיד שיש הסכם בינינו לבין הפלסטינים, וזה דגל שמונף פה ושם בישראל, אז נגיד שזה אולי איפשהו בגבול הלגיטימי. אני רוצה לשאול אותך על שירת בלעדי בלעדי, על שלטים כגון אנחנו לא יכולים לנשום מאז 48, כלומר מטילים ספק בכלל בקיומה של מדינת ישראל. זה לא מוגזם, את לא מאבדת פה קהל שאת רוצה לפנות אליו, קהל אולי יותר מרכזי? אתה יודע, יש דבר מעניין, שהוא דבר שהוא נכון לחיים. כל אחד רואה ומפרש כל דבר באופן אחר. בלעדי בלעדי זה שיר שנכתב לפני 100 שנה. הוא מדבר על אהבה לארץ. אין בזה שום דבר שפוגע בנו בשום צורה. לא, יש בזה, כי זה המנון הרשות הפלסטינית הבלתי רשמי, המנונם של הפלסטינים ברצותה המדינה. מה בזה? הרשות הפלסטינית היא בהחלט לגיטימית בעיניי, ומותר שיהיה לה המנון. אין שום סיבה שלא יהיה לה המנון. היא אולי לגיטימית, אבל אם בסופו של דבר זה גורם... תראי, אני לא מתווכח איתך, שכל אחד ישיר מה שהוא רוצה, בטח תל אביב היא מעוז הליברליזם הישראלי. אני שואל אותך, האם כשאת משמיעה שירים כאלה, או מנופפת בשלטים כאלה, את לא מאבדת את הקונצנזוס הישראלי שאולי את רוצה להגיע אליו כדי להשפיע? זו השאלה שלי. אני לא בטוחה שהקונצנזוס הישראלי יושפע אם השיר הזה כן יושמע או לא יושמע. אוקיי, אז נגיד ששירים זה בסדר וזה נפש פיוטית. תן לי רגע להגיד. בבקשה, כן. הקונצנזוס, אנחנו מדברים כמה על נרטיבים. כן. אנחנו מדברים פה על נרטיבים שונים. ובנרטיבים האלה, עד שאנשים יבינו שלכל צד יש זכות לנרטיב שלו, ושהנרטיב שלו לא בהכרח נוגד את הנרטיב השני, הוא מספר את הסיפור מנקודת ראותו שלו. כן. ואני חושבת שההבדל בין האנשים שבאו אתמול להפגנה ומוכנים לקבל את זה, זה אולי עוד הרבה אנשים שבסיבות שונות, קורונה ודברים אחרים לא הגיעו וכן מזדהים, מבינים שגם לצד השני יש זכות לנרטיב. ועם השלט... רגע, אבל הנרטיב שפוסל את 48, מילא 67, שזה נגיד בוויכוח, ויכוח עולמי, אבל על 48 אף אחד לא מפקפק. שלטים כאלה גם מקובלים עלייך? לא היה שם שלט. היה, we can't breathe since 1948. זה שלט. אני לא ראיתי את השלט הזה. אז טוב, אז הסתכלינה ברשתות החברתיות. אני חושבת שהם אומרים, אנחנו לא יכולים לנשום מ-48. הם מבטאים כאב שאנחנו, לדעוני הרב, לא מוכנים להקשיב לו. אנחנו מוכנים להקשיב רק לנרטיב שלנו,
ורק אנחנו הקורבנות בסכסוך הזה. אבל זה לא נכון. Mm-hmm. יש כאן שני צדדים. וגם לצד השני יש זכות לבטא את כאבו. וזכות בעיקר, ועל זה הייתה ההפגנה אתמול, זכות להגדרה עצמית. כן, עכשיו רק לסיום אני רוצה לשאול אותך, מדוע אחרי ההפגנה שהתנהלה בסך הכל בצורה סבירה, ולשיטתך אפילו מוצלחת, היה צורך באותם אנשים שהתיישבו על המדרכות וניסו לחסום? לא היה צורך. אתה שואל אותי? כן. לא היה צורך. אני חושבת שההפגנות צריכות להתנהל במסגרת הגיונית, מכבדת ולא אלימה. זה היה מיותר, אבל מה לעשות? דברים כאלה קורים. זה היה מיעוט, שניים, שלושה אנשים, זה לא היה הרוב. זה אנשים מתפרצים, תראה גם בארצות אחרות. אנשים מוצאים דברים שאת לא צריך להזדהות איתם, אני לא הזדהיתי עם זה. אבל אני חושבת שההפגנה התנהלה בסדר מופתי, אנשים לא היו אלימים, והם כן. ביטאו את כאבם. אני רוצה להודות לך שדיברת איתנו, תודה רבה. אני מודה לך. עכשיו, ליום לפני. טוב, אז נכון שבשישה ביוני קרו המון המון דברים, החל מנורמנדי, דרך מהלך מלחמת ששת הימים, ועוד עשרות דברים, כולל השישי לשישי המפורסם של מציצים, אבל אני אלך איתכם למשהו אחר. השבעה ביוני, שזה היום, שבעה ביוני 1970, תראו את זה, הערב בשמונה, ישראל מול שוודיה בגביע העולם, המונדיאל היחיד אליו הפלנו. כן, כדורגלני הנבחרת שמעו דברי תוכחה וינסו לחולל הפתעה. מה הם דברי התוכחה? זה אגב בית שנערך באצטדיון חליסקו בטולוקה שבמקסיקו, והדיווח משם הוא שהשחקנים נוערו, ננזפו, ללא חופש דיבור. נאסר עליהם להתראיין, לא לטלוויזיה הישראלית ולא לעיתונות הישראלית, שום דבר, הכל היה נעול ומסוגר, ואני אתן לכם ספוילר, במשחק הזה שהתקיים באותו ערב, נכבש השער הראשון והיחיד בתולדות ישראל במונדיאל, מוטה לשפיגלר, זה הסתיים ב1-1 בסוף. אז כנראה שהחינוך הנוקשה, הצבאי כמעט, של כדורגלני הנבחרת, מאוד מאוד הועיל. מה עוד היה בעיתון דבר של השבעה ביוני 1970? דיווח מהחמישה ביוני דווקא. דיווח החמישה ביוני בשטחים ללא תקריות רציניות, שביתת מסחר חלקית בגדה, רימוני הפחדה ברצועה, הנה, אלוף פיקוד המרכז, רחבעם זאבי, ותת אלוף רפאל ורדי, שהוא מפקד יהודה ושומרון. אז הנה, סופר דבר בירושלים, מדווח שהחמישה ביוני, יום השנה לפרוץ מלחמת ששת הימים, עבר כמעט ללא תקריות בערי יהודה ושומרון, ובמזרח ירושלים, בשכם, רמאללה ואלביר, היו שביתות מסחר חלקיות, ובמזרח ירושלים נפצע שוטר ערבי מרימון שהוטל לעברו סמוך לשער יפו. ואני מזכיר לכם, הימים הללו, הימים שהם ימי 1970, הם ימי מלחמת ההתשה, ימי התקריות בסיני, נמשכות תקיפות האוויר הכבדות בחזית התעלה. ביומיים האחרונים פעלו המטוסים 27 שעות, בגזרה הצפונית נבלמה כליל אש המצרים, משה דיין ביקר בגזרת המערב המצרי. סופרו הצבאי של דבר מדווח שמטוסי חיל האוויר תקפו ביומיים האחרונים במשך כ-27 שעות בתעלת סואץ, כל המחוזים, המטוסים חזרו בשלום, והם סוקרים כאן את הנעשה ביום שישי של אותו שבוע, לפי שעות מדויקות, ושר הביטחון משה דיין, בלוויית ראש אגם, ומפקדי כוחות צהל בסיני, ביקרו בשבת בגזרה הצפונית של התעלה, בין היתר ביקר מר דיין, במקום בו ערכו המצרים את המערב, בשבת שעברה, שר הביטחון ומלוויו, נפגשו עם היחידות ופועלים באזור. בהמשך השבוע נביא ביום לפני אירועים שקשורים למלחמת לבנון, אירועים שקשורים לששת הימים. ברוך השם ולצערנו, חודש יוני הוא חודש שנקשר למלחמות, אבל גם במונדיאלים. זהו, 8:30 עכשיו. זמן לעבור להיום במשכן.